בסרטון הזה אני הולך ללמד אתכם איך להתחיל לעשות סטנדאפ. אני אייל בריג, אני סטנדאפיסט, אני מופיע 13 שנה. זה המון. אני מעביר קורסי סטנדאפ, סדנות כתיבה, ואני כותב לסטנדאפיסטים בכל הרמות. המון אנשים רוצים לעשות סטנדאפ והם פשוט לא יודעים מאיפה להתחיל. הם ישר קופצים קדימה וחושבים, אני לא שחר חסון, אני לא יכול לעשות את זה. להופיע מול כל כך הרבה אנשים. וזה בגלל שאף אחד לא מלמד מה השלבים שצריכים לעבור כדי לעלות לבמה. בואו נתחיל מההתחלה. אז מי יכול לעשות סטנדאפ? כולם. כל אחד יכול לעשות סטנדאפ. אפילו אתם. זה לא אומר שאתם תהיו טובים בהכרח, וזה לא אומר שאתם מחר הולכים לעשות סולד אאוט בהיכל התרבות, אבל אתם כן יכולים כבר עכשיו להירשם לבמה פתוחה, ושבוע הבא לקבל ספוט של 5 דקות, ולעלות לבמה בפעם הראשונה. לסטנדאפ אין תנאי קבלה, אין שומרי סף, אין אודישנים, לא צריכים להיות מפורסמים, אתם לא צריכים להיות ויראליים, ואני אגיד לכם יותר מזה, אתם לא צריכים להיות מצחיקים. יש המון סטנדאפיסטים שהם קוראים מצחוק על הבמה, ובאחד על אחד הם אנשים די משעממים, ולא כיף איתם. יש את הבן אדם איכשהו על הבמה, ויש איכשהו מחוץ לבמה, ואתם יכולים להיות אנשים שקטים ומופנמים, ועדיין להיות מצחיקים. הסטנדאפ שאתם רואים בטלוויזיה, שאתם רואים ביוטיוב, שאתם רואים באינסטגרם, אנשים עם עשרות אלפי לייקים ומאות אלפי עוקבים, הם לא התחילו שם. הם התחילו בערב במה פתוחה. כולם מתחילים בערב במה פתוחה, והרמה שם הרבה יותר נמוכה ממה שאתם רגילים לראות. יש שם גם דברים מצחיקים, כן? זה לא כאילו אני מחרבן עכשיו על במות פתוחות. זה אחלה. אתם לא צריכים לחיות בפנטזיה של יום אחד, אולי אני אצליח להביא את עצמי לבמה. אתם ממש יכולים לעשות את זה, ותסמנו וי, גם אם זה לא משהו שאתם ממש חולמים לעשות, צניחה חופשית, בנג'י, הרואין, זה דברים שרוצים פשוט לעשות בשביל ההרגשה ולראות איך זה. אז סטנדאפ זה לגמרי אחד מהדברים האלה, עד סוף הסרטון הזה אתם תבינו איך לעשות את זה. בגדול, אתם יכולים פשוט לקפוץ למים, כמו שאמרתי, להירשם לבמה פתוחה, לעלות, לקבל את 5 דקות, לעשות את מה שאתם חושבים שצריך לעשות, וזהו. ופשוט לקפוץ למים. אבל זה לא כל כך פשוט. פעם ראשונה שרציתי לעשות סטנדאפ, זה היה בגיל 17. הלכתי להופעה בחופש הגדול ברמת השרון של רועי לוי. וראיתי את רועי לוי על הבמה ואמרתי, אני גם רוצה לעשות את זה. זה היה נראה כל כך כיף, ממש. אז התחלתי לכתוב כזה סטנדאפ, כתבתי בדיחות על דברים מוזרים, זה שיש לי חבר שהוא עיוור צבעים, וזה מלחיץ לנסוע איתו ברכב. וכתבתי את זה, ואז לא עשיתי עם זה כלום. ב-2009 הייתי בהופעת יצוקה, ואני אמרתי לעצמי, כשאתה יוצא מכאן, אתה הולך לעשות סטנדאפ. וזה מה שעשיתי. יצאתי מעזה, והלכתי לקאמל קומדי קלאב, שהיה אז בתחנה המרכזית החדשה, ולא חשבתי מה אני הולך להגיד, אמרתי, יאללה, אני פשוט עולה לבמה, ומה שיצא יצא. הגעתי, ואמרתי בכניסה שאני רוצה להופיע, ואמרו לי, אתה צריך להירשם. אז אמרתי, אוקיי. הלכתי עם חברים ונשארנו לראות את הבמה פתוחה, והיה ממש אחלה, ואז עזבתי את זה. זה כאילו ניצלתי את כל האומץ שהיה לי כדי להגיע לשם, והנה אני בא ואני רוצה להופיע. נתנו לי ברקס, אז אמרתי, טוב, לא משנה, ניסיתי. ועזבתי את זה לגמרי, עד שהייתי בן 23, והלכתי ללמוד באוניברסיטת תל אביב הנדסת מכונות. אני לא יודע להסביר את זה ממש. אחרי סמסטר נשרתי, כבר בזמן התואר היה לי קורס בשלישי בערב, וכל הזמן בראש היה לי, שלישי בערב זה במה פתוחה בקאמל. הקורס הזה, זה מה שעוצר אותי מלהתחיל לעשות סטנדאפ, ואז נשרתי מהלימודים, והדבר הראשון שחשבתי זה, טוב, אני הולך לעשות סטנדאפ. כל יום שלישי, בערך מהצהריים, הייתי מסתובב בחדר שלי, הלוך חזור, ומזיע. לא חושב על סטנדאפ, לא חושב על הקטעים, רק חושב על זה שאני הולך להופיע ומזיע. אני לא יודע מה זה היה, זה היה מוזר, אבל פשוט הזעתי. וזה היה ככה חודשים, אני רוצה להגיד. ואמרתי, טוב, רגע, אני חייב לעשות איזשהו צעד מכיוון אחר. אז דיברתי עם חברים, ואמרתי להם, תקשיבו, אני הולך להופיע בקאמל, תבואו. הם אמרו, סבבה, היה לה מגניב, ואז ביטלתי להם חצי שעה לפני שיוצאים. ועשיתי את זה כמה פעמים, עד שחבר אמר לי, תקשיב אחי, לך תופיע 10 פעמים לבד, ותקרא לנו בפעם ה10. אוקיי? סבבה, מקבל.
אז אחד הדברים החשובים שעשיתי, וזה אחד הדברים הכי חשובים לפני שמתחילים לעשות סטנדאפ, זה ללכת לראות ערב במה פתוחה לבד, להסתכל על האנשים שם ולהגיד, בונה, אני יותר טוב מזה. לא משנה כמה גרוע אני אהיה, אני יותר מצחיק מהבן אדם הזה. זה משהו שנותן המון מוטיבציה. אין דרך יפה להגיד את זה, תמיד יש שם מישהו ממש גרוע. אבל לכו בשבילכם לראות איך זה נראה, לכו לבד, בלי חברים. כי כשאתם באים עם חברים, הם חושבים על הצחוקים וזה, ואתם באיזשהו מקום, אתם מנסים להסתכל על כל ההופעה מזווית שבוחנת לראות מה קורה שם. אז בזמן שחברים שלכם רוצים לשתות וליהנות, אתם תסתכלו על זה בעין שהיא קצת יותר ביקורתית, קצת יותר לשים את עצמכם בנעליים של המופיעים, לדמיין את עצמכם שם, אז אתם לא צריכים את חברים שלכם שיפריעו לכם. אז הלכתם לראות ערב במה פתוחה, הבנתם שאתם גם יכולים לעשות את זה, מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה לכתוב 5 דקות של סטנדאפ. אני אסביר איך לעשות את זה בסרטונים אחרים. אבל אם יש לכם כבר 5 דקות שאתם רוצים לנסות, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לבמה פתוחה. איך עושים את זה? יש קבוצה בפייסבוק. קוראים לקבוצה הזאת סטנדאפיסטים עוזרים האחד לשני. תצטרפו לקבוצה הזאת, אתם תראו פוסטים של הרשמה. הדבר היחיד שאתם צריכים לעשות כדי להתקבל לבמה פתוחה, זה להביא קהל. אז כשאתם נרשמים שם, מבקשים שתרשמו את השם שלכם בתגובות, פלוס כמות הקהל שאתם מביאים. אם אתם יכולים להביא קהל, כנראה שיבחרו אתכם. אוקיי, עכשיו זה טיפ ממש חשוב. המארגנים של הבמות הפתוחות, הם ירצו שתביאו כמה שיותר קהל, זה האינטרס שלהם שיגיעו אנשים. בגלל שאתם חדשים, יש לכם המון אנשים שאתם יכולים להזמין, שבטח גם ירצו לראות אתכם בפעם הראשונה עושים סטנדאפ. מה שחשוב זה שלא תשרפו את כל 50 חברים שלכם בפעם הראשונה. אם אתם מביאים 50 איש לבמה פתוחה פעם אחת, שבוע אחרי זה אתם תרצו להופיע עוד פעם, הם לא יבואו שוב כל 50. תמננו את כמות האנשים שאתם מביאים כל פעם. תביאו כל פעם 2-3 אנשים, תעברו לאט לאט על החברים שלכם. בסופו של דבר, אתם תבקשו מאותם אנשים להגיע עוד פעם, והם יסנאו אתכם. תשתדלו להביא 2-3 אנשים בהתחלה, ולא 10. אז אם לסכם, כל אחד יכול לעשות סטנדאפ, גם אתם יכולים לעשות את זה כתחביב, זה לא צריך להיות עכשיו המקצוע שלכם והקריירה שלכם, ואיך אני אמלא עולמות, אתם יכולים לעשות את זה סתם בשביל לעשות את זה פעם אחת, אתם יכולים לעשות את זה כתחביב. הדרך לעשות את זה זה להירשם לבמה פתוחה. לכו לראות ערב במה פתוחה, תהנו, תצחקו, תראו איך זה. נראה לכם שאתם יותר טובים, לפחות מאחד מהאנשים שהופיעו שם, יופי. תירשמו, תיכנסו לקבוצה, סטנדאפיסטים עוזרים האחד לשני, יהיה לכם שם פוסטים של הרשמות, אתם נרשמים. כשאתם נרשמים, לא להזמין את כל החברים שלכם בבת אחת. אם עליתם להופיע בבמה פתוחה, בעקבות הסרטון הזה, אני מבקש מכם, לא משנה מתי זה קרה, תכתבו בתגובות. אם אתם רוצים ללמוד איך לכתוב את 5 דקות הראשונות שלכם, אז תעקבו, אני אדבר על זה בסרטונים הבאים. Peace.